קורה חברים? הגענו לעוד סרטון של עמית המלך. טוב. אבא תגיד שלום! אני מצלם כבר. תגיד שלום. תגיד שלום לערוץ שלי. שלום. מה? אני אעלה את זה. עוד אז. נבוא, מה אתה עושה עם הכתוב שלי? די, די. זה הכתוב שלי, מה אתה רוצה? לא לקחו, זה הכדור שלי. חברים, על מה נדבר היום? על הסתום הזה? אתה תמות, אתה תמות. הוא עשה זין למצלמה. לא רוצה. טוב, אבל אני מעלה סרטון. אני רוצה לראות מה הוא עושה. What are you doing? אוקיי, איזה כיף שלא ראו את זה במצלמה. אבא, אל תדאג. בואו פנימה, בואו פנימה, בואו פנימה. איזה הפריה כוחים. חזרו הביתה. חזרו הביתה. הביתה, הביתה, הביתה. מה היית מעדיפים? להיתקע במדבר או להיתקע בג'ונגל? להיתקע במדבר, ככה יקרה לך. יש לך קקטוסים לשתות, אבל אין לך מה לאכול. תכלס. ואם אתה רואה את זה ערבים גם אז, אתה אומר לו, אם זה ייגמר, my name is Ita. אני עמית. מי אתה? ירדוי. אתה ערבי, אני יהוד. שמת הפה הבן. לא חזור. לא אכפת לי עכשיו. טוב חברים, אני חייב לספר לכם משהו. הגיעו חברים של אבא שלי. לא קרה כלום. כלום לא קרה. טוב, אני לא אגיד את זה בקול רם. לא חשוב. לא חשוב, לא שמעתם את זה. לא, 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 לא. להיכנס לי לסרטון זה לא טוב. טוב, אתם יכולים להיכנס, אבל עכשיו. בואו תיכנסו. לא! איך מצאתם אותי? אוי. אתה לא תמצא את הקוד. הצלחת? לא. אל תחרבש, ינעל לי את זה. חיביתי. מה? חיביתי את זה. That's if we could say hi. Hi! אתם רואים? מחבואים. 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 ים! שלום לך ים! אני באמצע סרטון... אני באמצע סרטון יוטיוב! יוטיוב, ים! כנס ליוטיוב! ים! שלום. אוקיי, ביי ביי!